On le guide vers toi. Ok. On va sortir. D'accord. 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 On le guide vers toi, c'est un. אם יש, אם היו שואלים אותי איזה אישה שעשתה אחד הדברים הגדולים בעולם, אני חושב זאת רות. למה? רות היא הייתה בשפל הגדול ביותר. והגיעה למקום הגבוה ביותר. היום כשאומרים לנו מואבי, אדומי, זה לא מבינים מה, בסדר, בסדר, מואבי. אותו זמן זה לא היה ככה. היום אירועים קורים כל כך מהר, סעודיה שישראל כל כך שונאת אותה, פתאום נהיים כאלה חברים. בזמנו מדינת ישראל הלכה עם רוסיה, לא עם אמריקה. אחרי זה התהפכו ונהיו אמריקה. אנשים בכלל לא זוכרים את זה, מה זה קומוניזם? פעם זה לא היה ככה. הכל היה בנחת, אירוע קורה פעם ל-100 שנה, ל-200 שנה. מאיפה אנחנו רואים את זה? כשעם ישראל היה חורבן בית המקדש הראשון, הגויים נכנסו, כל אחד לקחת ביזה ושלל. כל אחד בא לקחת ביזה ושלל, רק עמון ומואב לא לקחו ביזה ושלל. מה הם עשו? הם רצו לבתי הכנסת לקחת ספרי תורה. למה? כי כתוב שם לא יבוא עמוני ומואבי בכלל השם. אם עמוני ומואבי כל כך שנאו את עם ישראל, ויתרו על הכסף, רק על ספר התורה אותו רצו. נבין שעם ישראל שבאמת סבל, איך הם הרגישו כלפי עמון ומואב. עמון ומואב האלה היו שונאים את עם ישראל. אלימלך הולך לשדה מואב. כשהוא מגיע לשם לשדה מואב, מה הוא רואה שם? נשאר שם. לוקח שתי הבנות לשני הבנים שלו, ולאחר מכן כל נכסיו יורדים לטמיון. הוא, שתי הבנים שלו במינן מתים, הוא מת, שתי הבנים שלו מתים. בסוף תישאר האישה משני בניה ומאישה. ואז כשהיא ריקה, אין לה ילדים, אין לה נכסים, אין לה בעל, הולכת לחזור לארץ ישראל. וגם זה כי שמע מה קרה, כי פקד השם את עמו, היא שמעה שהגיע, ברוך השם. היא יודעת איך מסתכלים עליה בארץ ישראל, בתור בוגדת. היה לך כסף, יכלת לעזור הרבה, תפסת הרגליים ברחת. לאיפה הוא ברח? לאויבים שלנו, לשדה מואב. חטפת מכה, מגיע לך. טוב, אין לה לאיפה ללכת, אז היא חוזרת לארץ ישראל. אבל רות, בת מלכים הייתה. אין לך מה לעשות, רק ללכת לארץ ישראל. מה קרה לך? את יודעת איך הם מסתכלים עלייך? את אותה מואביה, וראית מה קרה למי שרק התקרב, רק נדבק בכם. וראית. את הרגת שתי גברים, אלימלך, שתי הילדים שלו, הכל בגללכם, מתו. לאיפה את הולכת לארץ ישראל? מי מכיר אותך? מי התייחס אלייך? אבל היא ידעה שבאמת תורת השם אמת. זה בכלל לא פשוט. ידעה תורת הקדוש ברוך הוא אמת. היא ראתה, אלימלך היה תמיד חכם, הילדים שלו היו צדיקים, ירא שמיים.
ידעה, זה תורה אמיתית. והמשיכה ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא, למרות כל הצער ולמרות כל הבלגן שיש, ידעה והסכימה, היא הולכת לקראת כל זה. כשהגיעה לארץ ישראל, הזאת נעמי, ותהום כל הער לקראתה, ואותה רות הולכת ללקט שיבולים. אתם זוכרים שם את הפסוק להילחל שם לב? אומר, לה, אומר בועז לרות, כי ציוויתי את הנערים לבלתי נוגעך. זאת אומרת, אם אני לא אצווה אותם, הם ייתנו לך מכות. אבל ציוויתי אותם, אל תגעו בה. זה לא דבר בסתר. דבר כאילו כל כך פשוט שהוא, שירגישה את הפחד, ירגישה את העיניים. הוא אומר, אל תפחדי, אל תפחדי. ציוויתי את הנערים לבלתי נוגח, הם לא ייתנו לך מכות. זאת אומרת, רות הלכה לכזה מקום. לכזה מקום. שזה היה ניסיון עצום בשבילה. רק של דבר אחד, ידעה את האמת. והייתה מוכנה לשלם מחיר מלא. זה לא פשוט. ובשביל אחד כזה שמוכן לשלם מחיר מלא, הקדוש ברוך הוא משלם לו מלא מלא. מהמקום הכי נמוך. היא פתאום הולכת, אומרת לחמותה, לכי, יש לנו פה בועז, קרוב משפחה, איזה קרוב משפחה, הוא זקן בן 80, לא נורא. היא הולכת, היא הולכת. הוא אומר לה, כל הכבוד לך, שהלך לבלתי לכת אחרי הבחורים, עם דל ועם עשיר. ואז, אומר, בוא, את רוצה להיות קשורה עדיין למשפחה? והיא נקשרת, והיא נקשרת במשפחה. ואז, אחרי לילה אחד, ואז, אבל נעמי אוספת אותה ואת הילד ומגדלת אותו. מהילד הזה יצא עובד, עבד השם, והנכד שלה, מי זה היה? ישי. דעים מי זה ישי? ישי הגמרא אומרת, כשהיה הולך למסור דרשה, היו הולכים אחריו 600,000 איש לדרשה. וכשיוצא מהדרשה, יוצאים איתו 600,000 איש, לא יודע כמה מדרשה. אולי 700, 800, 900, לא יודע כמה. אבל מלווים אותו עד לבית, אומרת הגמרא, ישי נכנס באוכלוסה ויוצא באוכלוסה. להבין מה זה דרשה שלה. זה ישי, זה הנכד שלה. ומי זה הנין שלה? דוד המלך. מי זה הבן שהנין? שלמה המלך. ומשם משיח בן דוד, ומשם ויתן כיסא לאם המלך, לאמא של מלכות רות. איך רות הגיעה למקום הכי גבוה בעם ישראל? בפירמידה שם למעלה, בקודקוד. איך הגיעה לזה? כי היא הלכה עם השם עד הסוף. עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף. קשה, אבל עד הסוף. לפעמים האדם הולך ברחוב, יש ניסיונות קשים, נמצאים פה בפריז, אני גר בבני ברק, אבל אני נושא שיעורים בראשון לציון. אבל מה שיש פה בפריז, אני לא האמנתי, אין גם בראשון לציון. מתחת ככה, מתחת, זה לימוד זכות על כל היהודים, זה... כמה שהם נמוכים, הגויים יותר נמוכים. וזה ניסיון גדול, שמירת העיניים פה זה לא פשוט. אבל האדם ידע לו דבר חשוב. לפני כמה זמן סיפרו על אחד שהיה וענונו, רגיל של האטום. סיפרו איך תפסו אותו. הוא הרי עשה הסכם שהוא לוקח, שמשלם כסף עבור הכתבות.
וישראל רצה לחטוף אותו. הם שמו אותו בבית מלון במשך כל אותה תקופה. וישראל הביאה איזה אחת, בחורה בשם סנדי, שמו אותו במלון ליד. יום אחד אחרי שבועיים, הוא אמר יום אחד שרוצה קצת להתברר, לעשות טיול. איך שהוא ירד למטה, יש אנשים מהשבק, היו מחכים לו. ירד למטה, מיד קראו לה סנדי הזאת. היא ירדה למטה מיד. והיא אחת מיוחדת שיודעת. והיא כאילו עברה שם סתם, והיא התחילה לדבר איתו, ואופ, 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 ו... בוא נצא לטיול. אני זוכר איזה מדינה אמרה לי, איטליה, אוסטרליה. והוא מאוד רצה. והם אמרו לו, לא, לשם לא. כי לשם אנחנו לא יכולים לשמור עליך. אבל היא מאוד רצתה. הוא הסכים, הוא נסע איתה. והגיע לשם, תפסו אותו. והעבירו אותו לישראל, והכל נגמר. הוא חשב שבמקרה הוא ראה אותה. הוא חשב שהוא אוהבת אותו. מה באמת? היא השונאת הגדולה שלו. היא רוצה לקבור אותו באדמה. ואם הוא היה יודע, היה קובר אותה 10 פעמים באדמה. ולא היה לו כיף, ולא היה לו חשק, ולא היה לו כלום. אבל אדם יוצא לדרך והוא רואה משהו לא טוב, והוא חושב ואדם יוצא בדרך ואדם חושב שבמקרה הוא רע, הוא לא במקרה רע. היצר הרע מחכה לך מתי אתה תעבור בשביל לעבורות לך מה שאתה רוצה. ואדם ידע לו שעניין מרכזי בשלום בית זה שמירת העיניים. קודם כל, סיבה אחת פשוטה, מה שכתוב בתורה. נגזר הבן אדם כמה אדם ייהנה. מה שאדם באיסור, חשבון היתר. זה מה לעשות. כולם מכירים את הסיפור מנחות עם הציצית, עם אותה אחת. מה שציעה לו באיסור, ציעה לו ביתר. זה מה לעשות. אין מה לעשות, כמו שאתה מרוויח כסף, או באיסור או ביתר, אחד מהשתיים. גם בהיגיון, תבין, אם אתה אוכל בחוץ קצת, אתה מגיע הביתה שבע. אז זה גם על פי התורה וגם על פי... כמה אדם יותר שמירת העיניים יותר קדושה, שאדם ידע לו, יש יותר שלום בית בבית. אני אסיים לכם. בדבר אחד, מעשה אחד שמסירות נפש היה אצלנו אחד בקהילה. אחד בקהילה. היה אצלנו אחד שיהודי ממש גביר. והוא גר בקומה עכשיו 11, קומה אחרונה, דירת פנטהאוז. מי, מה אתה אומר על מעלית שבת? אמרתי לו... זה לא טוב לפי ההלכה, יש בזה בעיות. שם כל המינים שם גבוהים, ואם יש בניין שתי מעליות לפי החוק, יש דייר אחד רוצה שתהיה מעלית שבת, אם יש שתי מעליות, אפשר לדרוש אחד מעלית שבת, אחד לא מעלית שבת. אז בהרבה מינים שם יש מעלית שבת. זה החוק. אתה יכול לבקש. אז הוא שם מעלית שבת, שמו שם מעלית שבת, אמרתי לו שזה בעיה בהלכה. אז הוא עולה 11 קומות, יורד 11 קומות, עולה 11 קומות, יורד 11 קומות. יהודי פשוט. יהיה שמיים, גביר. צעיר, חורצ'יק צעיר. ברוך השם אמר, זה לא, אבל זה לא עסק. הלך, קנה דירה, קומת קרקע. קבלן שבנה את כל השכונה שבידינו, הוא בנה גם לעצמו דירה שמה. הוא בנה אותה כמובן דירה הכי הכי טובה. אחר כך הוא רצה לעזור את המקום, אז הוא קנה את הדירה שלו. באמת יצא, אומר, קיבלתי זה מתנה מהשמיים בזכות הדבר הזה. ואז קרה לו סיפור מדהים ביותר.
יש לו רכב שווה מיליון שקל. יום אחד באמצע הלילה, הוא שומע מוזיקה, יד הבית. אחד בלילה, פותח את הדלת, רואה הרכב שלו פתוח, שמע אנשים, מתעסקים באוטו שלו. למה יש לו שם רכב, איתורן, אם אתה נוסע, נחתך הרכב. אז הם מתעסקים לו. אבל כשמתעסקים, הפעילו מוזיקה, דלת פתוחה, אור דלוק, הרעיון שלהם שמי שעובר לא יחשוד. כי יחשוב שזה... מי מבדע מוזיקה? אז הוא נעם, אז הוא פתח את אורו אותם. הוא אומר להם, אתה עובר פה, זה האוטו שלי. מסתכלים עליו ככה, ממשיכים לעבוד. תעוברים פה! 10 דקות ככה, אומר, ואני באי לצאת עליהם. ליד הפתח, אומר, אבל... אומר, לא יודע למה, רגליים שלי כאילו משם שם מסמירים. ברגים, תקעת רגליים, לא יודע. לא מצליח. פתאום עברה מכונית משטרה. תפסו את הרגליים שלהם ועפו. ואז ראיתי לא רק השתיים האלה עפו. עוד מישהו שלישי עף, מי? הדלת שלו כאן, יש כאן מקרה כזה. יש כאן דלת, פתח אותה פנימה, יש שם עוד... הוא רואה שם משועים, רווה ככה. הוא לא אותו בהתחלה. הם על הכל חשבו. אם הוא יוצא משם, יש מישהו מחכה עם רווה ככה, מוכן. אומר, למה לא יצאתי? לא הבנתי. הרגליים שלי מסמרות. ידעתי, בורא לא שמע אותי. ואז אמרתי, הרגשתי לעצמי באותו רגע, שזה היה כי ישמרה שבת, אין ישמרני. אומר, בשביל לעלות 11 קומות, שחרית, מנחה, ערבית, זה קשה. עשיתי מסירות נפש. אומר, בורא עולם, שילם לי מזומן. שאדם ידע לו, יש הרבה ניסיונות. אבל שאדם ידע לו, שכאשר האדם עומד בניסיונות, אז האדם, הקדוש ברוך הוא משלם לו עליו.